אני לא יודע לאכול עם המקלות. צריכים ללמד אותי. כולם עם המקלות פה. אני, אני רואה, בגלל זה. הייתי צריכה להביא לך סכין במזלב מהמלון לשים בתיק. עכשיו, תקשיב, זה מסעדה של רק דברים שקשורים לים. הדג הזה גם אוכלים אותו. תקשיב, כל דבר פה לאכילה. אתה בוחר והם מבשלים לך במקום. מה אתה אומר? בוא נראה. מה זה? זה לא רק דגים, יש כל מיני. מה זה? ממש מפחיד. הוא לא יכול לקפוץ עכשיו, הוא לא מת. תראה, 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 תראה. יו, יו, זה מדהים. אני ראיתי שם חתול תלוי. חתול. למה? בוא נזמין מנה. באיזה מנה תזמין? פה נראה לי יש חיות קטלניות. וואי, וואי, וואי. נחשים, ג'וקים. אני לא אוכלת כלום, אני. אוי ואבוי. ואני בהישרדות, תגיד לי. נו, אז תעשי את זה שיתגן. נו, באמת, אתה תאכל? כן. איך אוכלים צב? מה, מוציאים אותו מתוך האיגלו שלו?